ידע אדם להיות מוכן, ותמיד להיות מוכן, תמיד תדע להיות מוכן, אומרת הגמרא, לקבל רע דווקא עם מי שעשית עמו טובה. תמיד תהיו מוכנים. איך שעשתם טוב למישהו, לקבל רע ממנו. תמיד תהיו מוכנים. כמה טוב שתעשה למישהו, הוא פחות יעריך אותך. זה לא להאמין. טבע, טבע רע באדם. כפוי טובה. ולכן, אתה בחיים, אתה הולך לעשות טוב, תהיה מוכן. אני עושה טוב, אני יודע שאני אקבל על זה רע, להיות מוכן. להיות מוכן. דע לך, תזכור. הגעתי למסקנה בחיים שיותר מדי מתקרבים, זה גורם לריחוק. צריך לשמור דיסטנס. לשמור מרחק. אתה יודע? רובן, אני אגיד לך משהו יותר מזה. אני אגיד לך משהו אישי מותק. יש אנשים שאיבדו אותי בחיים, הכי קרובים אליי. ובצדק איבדו אותי. אני ששם את הראש על הכרית בלילה, אני עושה הרבה חשבונות. המון, כל החיים, גם בתור חילוני הייתי כותב הרבה בלילות, הייתי כותב, אני אדם ש... מאוד ספרותי. אני מאוד אוהב לקרוא, אני אוהב לכתוב, אני אוהב, אני אוהב את זה. אני מגיל קטן, אוהב לקרוא. ושאני חושב בלילה אני עושה חשבון נפש, תמיד. אני לא נרדם עד שאני לא שעתיים, אני לא נרדם מהמחשבה שעתיים שלוש קודם כל. תמיד, כל לילה, מה עשיתי, מה היה, איך היה, אני עושה... אני גם, לפעמים אני גם גורם לעצמי לא להירדם. אחר כך אני נרדם מאוד מאוחר, ואחרי שעה, שעתיים אני כבר קם. אני כל השבוע, סך הכל שינה, כל השבוע יש לי 12 שעות. הגזמתי. מחשבות, חשבונות, דברים, עד שאתה כבר נרדם, אתה אחרי שעה, שעה וחצי צריך לקום. והרבה בחיים אני חושב, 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 אני מחשב, ואני רוצה להגיד לך שאנשים מאוד קרובים אליי בחיים. אני מדבר איתך על הכי קרובים. תפתח את המחשבה לאן שאתה רוצה, הכי קרובים איבדו אותי בחיים. איבדו אותי בחיים. אתה יודע למה איבדו אותי בחיים? כי הם לא העריכו אותי. כי אני הייתי שם רק בשבילהם, הם לא היו שם בשבילי. אני הייתי שם רק כדי שיקחו ממני, לא כדי שיתנו לי. הם תמיד חיפשו. כמה לא נתתי להם מספיק, או מה לא נתתי מעבר למה שנתתי, או מכל הפעמים שעשיתי ונתתי, אז פעם אחת לא יכולתי להגיע, או לא באתי, או לא עשיתי, אז את זה הם לא שכחו לי. ואנשים הכי קרובים אליי, שאלף פעם אמרתי אמן, ופעם אחת לא יכולתי, שלום לא אמרו לי. אנשים ש... אני מתבייש להגיד לך את זה, אבל בימים יפים שלי, הם לא עבדו כי אני זה שנתתי להם... משכורות עתק בלי שהם הכל. אנשים שלא היה להם אופניים לנסוע, אני הבאתי להם ארבע גלגלים שיסעו. אנשים ש... הכל מהכל. ואני רוצה להגיד לך, זה אנשים שבסופו של יום שהזדקקתי להם, לא הזדקקתי ברמה שביקשתי, אלא ביום שהם ראו שאני במצב שעכשיו אני חסר, במצב שעכשיו לי אין, במצב שעכשיו לי קשה. אני רוצה להגיד לך שמתוך מאות אנשים שעזרתי להם בחיים, שנתתי להם, ואני מדבר איתך לא על רחוקים, על מאוד מאוד קרובים. על יד אחת אני לא יכול לספור אותם מי היה שם לידי. אבל ביד השנייה אני יכול לספור חזרים שהכרתי שבועיים שהיו שם בשבילי. הכי קרובים שנתתי להם, עשיתי להם, עזרתי להם, התקשרתי להם יום ולילה, מה אתה צריך אני פה? אנשים שאמרתי להם, בוא, קח, אתה אין לך, אני מוכן לתת לך 100,000, לך תיקח מקדמה, לך תעשה, תקנה לך משהו, בית, אוטו, מה קח. אנשים הכי קרובים אליי, שנלחמתי עליהם, שרדפתי אחריהם לעשות להם טוב, להציל להם את הבית, להציל להם את המשכנתא, להציל להם את הסחירות, להציל להם את הבנק, להציל להם את החיים, ללכת איתם לבתי חולים, ללכת איתם לשלם כספים למלווים, כדי לסגור להם חובות. אני מדבר איתך על לא עשרות, אני מדבר איתך על מאות נשים. אלה אותם אנשים שביום שקצת היה לי קשה, שהייתי בימים לא קלים, אני מדבר איתך על ימים שאתה לא רוצה לדמיין איזה ימים לא קלים. וזה היה ממש לפני תקופה שהתחילה לפני 4 שנים ונמשכה, ועד היום לא פשוט. אבל ימים שלפני 3 שנים, שנתיים, זה כבר הגיע לשיא. ואני רוצה להגיד לך שאותם אנשים שפניתי, לא פניתי אליהם, אבל הם ידעו את המצב שלי, זה אנשים שבאותו יום שגילו את המצב שלי, או הבינו את המצב שלי, או ידעו את המצב שלי, עשו סיבוב, הפנו לי את הגב, ולא ראיתי אותם חודש, חודשיים, שנה, שנתיים,
עד היום. ואתה יודע מי היה שם? אתה יודע, אם זה לא היה בלייב, הייתי חותך את כל החלק הזה. ככה עשיתי הרבה שנים בחיים שלי. הבאתי את הלב בשיעור, ואחר כך הייתי בא הביתה ומבקש מעורך תחתוך את החלק הזה. אבל פה היא כבר אי אפשר לחתוך. ואולי לטובה שזה יצא שפה בשיעור, אני כן פותח את הלב שלי בעניין הזה. אבל אתה יודע מי היה שם בשבילי? אלה שהכרתי חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, שחוץ משיחת טלפון אחת, או איזה פעם שעשיתי לו טובה קטנה שבשבילי זה היה בעלה נעלן. הם היו שם בשבילי, בלשמוע אותי, בלדאוג לי, בלחמם אותי שיקר לי, בלחבק אותי שהייתי לבד, בלהשלים לי שהיה לי חסר, שהם שמעו שהם היו שם בשבילי, רחוקים, זרים, אין בינינו אפילו קרבת טיפת דם אחת. אתה יודע מה? לצערי לפעמים אתה מגלה שמים זה יותר מדם. במקרה שלי פשוט כולם היו אחים בשבילי. כולם היו בגדר של אח. כולם היו כמו אחים. ביתי היה פתוח לרווחה 24/7 לכולם. ושאני הייתי צריך טיפה רק שיקשיבו לי. בשיחה הבאה שהתקשרתי, לא ענו לי. הם לא היו שם. אתה יודע מי היה שם? אנשים ש... אני לא מכיר אותם, מכירים אותי מהסרטונים. הם התקשרו אליי. הם שמעו איזה נימה קטנה של... הוא פלט שקצת קשה לו. איך אני משיג אותו? שלום, איך קוראים לך אברהם סבת? אברהם, איך אני משיג את הרב? למה? תגיד לו שאם הוא צריך משהו, אני פה בשבילו. אנשים שאין לי מושג איך קוראים להם. אבל זה אומר הבן איש חי, קרובים, עזבו. רחוקים חיבקו. ואתה חושב היום במקום שנמצא בו היום, ברוך השם, בן פורת יוסף, אתה חושב שאם מחר הם יחזרו אליי, אני אחבק אותם? אתה רואה את הספסל הזה? היה לי ספסל כזה של קילומטר. כולם ישבו לידו. ויום אחד מצאת עצמי יושב לספסל הזה כמעט לבד. אתה יודע מה עשיתי? חתכתי את הספסל. כדי שאם מחר שהכל יהיה בסדר שיבואו לשבת לידי, לא יהיה להם איפה לשבת לידי. כי יש אנשים שלא מגיע למשטרה לשבת לידי. יש אנשים שלא משנה מה יהיה. שישבו לא אצלי, לא לידי, לא איתי. יש אנשים שרק כשטוב, רק כשאתה יכול לתת, הם אוהבים אותך. אבל שאם אתה צריך מהם משהו, הם שוכחים אותך. אתה יודע למה עברתי את זה? לפעמים אומר, למה אני עובר או עברתי את זה? כדי שאני אוכל להבין את מי שעובר את זה. כי אם אתה לא עובר משהו, אתה יכול ללמד אותו, אבל אתה לא אף פעם לא תבין אותו. עד שאדם לא עובר על הבשר שלו, לא יודע מה זה. זה כמו נרקומן בא לומר לי, יש לי קריז. אני לא אבין אותו אף פעם, כי אף פעם לא נגעתי בסמים. אני לא אבין אותו, אבל את כל היתר בחיים שעברתי ועדיין עובר, אני אבין אחרים. לפעמים אני אומר, מה, השם, זה מה שאתה עושה לי כדי שאני אבין אחרים? יכול להיות שכן, קבל את זה באהבה. דבר אחד אני יודע שאני לא למיטה, אני אף פעם לא עשיתי לאף אחד רע. לא פגעתי, לא לקחתי, לא שיקרתי, לא רימיתי, אף אחד, אף פעם, בחיים שלי. את הלב נתתי לכל מי שיכולתי, וגם למי שלא יכולתי נתתי. אבל יש כאלה שאת הלב שלי יותר לא יקבלו. אף פעם. לא מין קימה ונטירה. פשוט לא מגיע להם את הלב שלי. יש לבבות של אחרים. מבטיח לך שהם יגלו ויעברו חיים, והם יזכרו שהיה אחד שנתן להם את הלב. והם פשוט הסתובבו והלכו, ושהם ירצו לחזור, לבוא לקבל בחזרה, לא יהיה להם איפה. הם חוזרים כמו כלבים. אני רואה את הטלפון שלהם, אני מתעלם. וידעתי שהבואים שיצטרכו בחזרה את זה שתמיד עזר. שתמיד היה שם לתת עצה טובה. תמיד היה שם לתת מילה טובה. תמיד היה שם לחזק כשאתה נופל. אבל באים שאני צריך קצת חיזוק, או קצת עזרה, הם נעלמו. אתה יודע מה הכוח של הבן אדם? לא ליפול אף פעם. אתה יודע מה הכוח של האדם?
לא להתייאש אף פעם. גם שכואב, לכאוב מותר, ראובן. לבכות מותר. לכאוב מותר. ליפול גם מותר. להיות עצוב, אסור. אבל לכאוב מותר. כי עצבות מפילה. מותר לכאוב. מותר, מותר. זה בסדר. מותר שכואב לי. אבל לא ליפול. להמשיך הלאה. כי אנשים שרואים שנפלת, הם אף פעם לא יחזרו. אבל שהם רואים שאתה ממשיך ודוער וחזק, הם עוד יחזרו. אבל לא יהיה להם לאן. מה לעשות? יש אנשים שאוהבים עוצמה. הם לא אוהבים חולשות. אנשים רואים חולשה, הם מזהים חולשה, הם מנצלים אותה או בורחים ממנה. ומה שהחיים עושים, ומה שהחיים מלמדים, 10,000 ספרים לא מסוגלים לעשות. אני חושב שמי כמוך יודע. כי לצערי מי שפוגע הכי חזק, ופוגע הכי כואב, ופוגע במיוחד בלב, זה דווקא הקרובים שלך. אמרתי לאמא שלי, אמא, אני כל כך שמח שאני פרה ששחטו אותה ולא חלבו אותה יותר, כי חלבו אותי הרבה שנים. אז אמרה לי, לא הבנתי. אמרתי, תראי, פרה עושים איתה שני סוגי שימוש. או חולבים את הפרה, או שוחטים את הפרה. אמרתי, אם אלה שהיו לידי היו חכמים, או שהקדוש ברוך הוא לא היה מציל אותי, או שהקדוש ברוך הוא לא היה פותח את העיניים שלי, אז הייתי בתור הפרה הזו שתמיד חולבים אותה, אז היו עד היום חולבים אותי. אבל זכיתי שהיה יום שהם שחטו אותי, אכלו פעם אחת טוב, אבל מאותו יום אין יותר מה לחלוב. אז אני שמח ששחטו, לידור. שחטו אותי, היה כואב. אבל שחטו אותי, אכלו פעם אחת. זה הרבה יותר כיף והרבה יותר משמח ופחות כואב מחולבים אותך כל יום. תאמין לי. אני תמיד אומר, אני לא הפסדתי מישהו. אני אף פעם לא מפסיד אנשים. אני אף פעם, דע לך, אני... אף פעם בחיים שלי לא נידיתי מישהו, או עייבתי מישהו, או העזבתי מישהו, שתבין. יש לי צלמים כבר 9 שנים איתי. שלומי, איש לייב. אף פעם לא אהבתי, אף פעם לא זרקתי, אף פעם לא נידיתי, אף פעם לא החרמתי, אף פעם לא פיתרתי מישהו. אף פעם. כל מי שעבד איתי, עד היום חבר איתי ואוהב אותי, גם אם הוא לא עובד איתי. אף פעם לא פיתרתי. היי, בן אדם בא מלא, הלילות היום קשים, הנסיעות קשות לי, בר שבע, דימונה, יוצאים ב-4, חוזרים ב-2 בלילה, כבד עליי, יש לי אישה, התחתן, מבין אותך? לא מתאים לך? לא. אבל תזכור, אם אתה עוזב, אני אביא מישהו אחר, אני לא יכול להזיב אותו, כמו שלא עזבתי אותך. אחרי חודש הוא אומר לי, אני יכול לחזור? כפרה עליך, לא. לא מן הקמה, הבאתי מישהו, בסדר איתי. לא עזבתי אף פעם אף אחד. אף פעם לא עזבתי מישהו. אבל שראיתי שמישהו עוזב אותי או לא טוב לו איתי, יש פרשה שנקראת לך לך. לך לך בגימטריה זה 100. כי תאמין לי, יש רגעים שצריך לצאת 100% גבר ו100% צודק ו100% חכם, זה פשוט לך לך. תעוף לו מהעיניים, הוא לא רוצה אותך. הוא עכשיו לא צריך אותך. הוא עכשיו לא יכול להשתמש בך, אין לו מה למצוץ ממך. אין לו מה לקחת ממך. הוא עכשיו לא בא לו עליך. וברגע הזה פשוט לך לך, לא משנה מאיפה, מארצך, ממולדתך, מארץ אשר, מהמקום אשר, מהבית שאשר אהבת, מכל מקום, לך. לא רוצים אותך? שלא יעשו לך טובות. תאמין לי, אף פעם לא נשארתי במקום שלא 100% רצו אותי. לא 100% רצו אותי, 100% הלכתי. רק לא תמיד היה מקום לחזור. ולך לך זה 100. תמיד תעשה חשבון. אני הצגתי למישהו? לא. אני הפרעתי למישהו? לא. אני החסרתי למישהו? אני שקרתי למישהו? לא. אני בגדתי למישהו? בחיים לא. אף פעם לא. אז למה ככה מתנהגים אליי? לא מעריכים אותי. או שמזלזלים בי, או שמקנים בי, או ש... כנראה שאני לא מספיק טוב בדרגה שרוצים אולי משהו יותר. זה מה שאני. אני כוס של 250 מיליגרם, לא יכול להיות 300. שימו עוד 50 משפך, זה מה אני. שקל 400, שקל 100. זה הקיבולת שלי, אני. לא טוב לך, אני... איך אומרים אצלנו? דסווידניה.
לכן, לפעמים בכם אני אומר, יא אללה, תראה איך אהבתי אותו, איך הייתי איתו. מה, אף פעם לא ניצלתי, אף פעם לא, אני לא כזה. ככה פתאום יום אחד, ככה זה. אני אומר, טוב, תדע מה רונן, השם מציל אותך. זה יום אחד היה שוחט, זה יום אחד היה עוד ממשיך לחלוב אותך, אז עכשיו הוא שחט אותך. אבל שחיטה זה רגעי. חליבה זה כל רגע. עד סוף חיים. למה? לכן אומרת הגמרא הקדושה, לעולם צריך אדם, חבדהו וחשדהו. אתה מתקרב אל אדם, אתה מתחיל לפתוח אליו, לספר לו, אתה כבר תיזהר, כמה צריך להיזהר. היום, פעם עוד היה אנשים אפשר היה להאמין בהם. פעם היה אנשי אמונה, אנשים של סוד, אנשים של מילה. היום זה אנשי אמונה עבדו, דור ישרים אינם. במי אתה מאמין? על מי אתה סומך היום? אח שלך, אתה שותף איתו 30 שנה, ויום אחד הוא, בגלל שקצת משהו לא התאים, באים לך בדיקה בבית, מס הכנסה, אתה יודע מי לשין עליך? אח שלך. אתה נשוי לאישה 30 שנה, 15 שנה, תתת לה את החיים שלך, לא הסתדרתם, נפרדתם. אתה יודע מי מלכלך עליך? זאת שבזכותך חיה ולא מתה. זאת שחלקת איתה מיטה 20, 30, 40 שנה. והם האנשים הכי מסוכנים לאדם, מי שהכי קרובים אליו בעולם.